הפעם אבל זכינו, והיום קרן, שהיא הפרקה של ישראל, אז בואו. הפעם הבאה אני אגיד לדובי לו. שגם יבוא. כן, זה לא שעת. בואו נשמע את זה. בכל הבוסתנים, בלילה פה שותקים, הצרצרים והתנים, מופיע לו פתאום, מי משם, אוי מזה, איזה מין גנן, גמד ענק אני חושב כזה. שאני יודע איזה שד אותו כל כך מריץ, לכל המשמשים ניגש הוא ועושה חריץ, בכל התפוזים הוא מנקב נקבוביות, ובמירות הנגו. שם רק בוביות אבל יותר מכל הולכת כופן בנאנו אבל יותר מכל הולכת כופן בנאנו כופן בנאנו כופן בנאנו אבל יותר מכל הולכת כופן בנאנו הייתם בצידי דרכים עכשיו אתם יודעים מי מסמן את הפלחים תודו שככה לא היה בכלל עם אמפותר למיוד האלו הדריץ גם בוא תיפל הוא אשר מושך את הפתמות בלמונים ענו את הארומה הוא עושה לרימונים אני צריך לומר לכם כמעט חטפתי שעות עד שרק שמעתי מה שהוא עושה לה רק לישון אבל יותר מכל הוא מבולה כופה בנאנו אבל יותר מכל הוא מבולה כופה בנאנו כופה בנאנו כופה בנאנו אבל יותר מכל הוא מבולה כופה בנאנו ושם אומרים אולי תוכל לשמוע את הקלט ואת כל התפקיד הזה עתיר ומעשים ירש מאבותיו הנפילים הננסים מהם למד הוא טריקים מדי לילה בלילו אבל כיפוף בננו זאת ההברקה שלו